היום נדבר בשיעור מהו קריאת הגבר בבית המקדש. אנחנו שומעים הרבה פעמים במסכתות שעוסקים במסכת קודשים קריאת הגבר. למעשה הגמרא דנה מהו קריאת הגבר. האם מדובר בתרנגול, הזמן שהתרנגולים מתחילים, כמו שאומרים, להשמיע את קולם בשעות הבוקר המוקדמות, או שזה בעצם קריאתו של הכרוז, אותו כהן שקראו לו גביני, הכהן הראשון ששמו היה גביני, ולאחר מכן היו כהנים נוספים, שהם היו מכריזים על שעת הפעולות והעבודות בבית המקדש, הם היו אומרים עכשיו הגיע הזמן הזה, עכשיו הגיע הזמן הזה. למעשה הגמרא נמצאת במסכת יומא, דף חף עמוד ב', המחלוקת בין רב לרבי שילה. רב אומר שקריאת הגבר זה הקריאה של הגביני הכרוז בבית המקדש, שהיה אומר כל בוקר, עמדו כהנים לעבודתכם, ולוויים לדוכנכם, ולישראל למעמדכם. רב שילה אומר, קורו תרנגולה. מה זה תרנגולה? קריאת התרנגול מדי בוקר, אז היהודים שזה קריאת הגבר. כי הרבה פעמים הגמרא מדברת על זמנים של העבודות בבית המקדש, אז הגמרא אומרת קריאת הגבר שזה הזמן. לא אומרים 4 בבוקר, 5 בבוקר. יש זמנים שכולם יודעים מה הכוונה.